שההכנסות שלי היום הם פי 4 ממה שנכנסתי. אז לפני הכל ולפני הכל, את היית שם כבן אדם, אוקיי? שזה הכי חשוב. היית שם קשובה, מכילה, אמפתית, יודעת מתי ללחוץ ומתי לשחרר ולהיות שם. ולאט לאט לימדת אותי איך עושים את זה בצורה הדרגתית, בצורה מדויקת, בצורה שנכונה לי, כי יכול להיות שלמישהו אחר מתאים משהו אחר. ואני יוצאת מהתהליך הזה אחרי שנה שאני יודעת הרבה יותר, שאני מבינה הרבה יותר, שאני מאמינה הרבה יותר, ושאני מבינה שזאת רק ההתחלה, ושהשמיים הם הגבול, ושכל הזמן אני בלמידה וכל הזמן אני בתובנות, וזה באמת בזכות התהליך הזה. איך צמחת בעסק מבחינה כלכלית? לא חייבת